הדירות עלו בחודשים פברואר-מרס ב9% לעומת החודשים שקדמו, חודשיים שקדמו. שלום דרור אוהב ציון. שלום יאיר, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. מנכ"ל והבעלים של דרה, שיווק נדל"ן. דרה זה דירה בארמית, נכון? יפה, אתה בין היחידים שעולים על זה. לא הייתי בטוח, אבל הנה, נו, שיהיה. יפה, אוקיי. תגיד, העלייה במחירי הדירות, שוב עלייה, אחרי שראינו עצירה וראינו מבצעים מרחיקי לכת של הקבלנים. אז זהו, הציבור מצמץ קודם, ואתם הקבלנים עכשיו מעלים מחירים? אחלה, מגניב, למה לא? תשמע, מאוד מעניין מה שקורה בשוק הדיור, באמת, לאור כל מה שקורה בארץ, והמלחמה, והמתחים, והעניינים, שוק הדיור מתנהג בצורה מפתיעה אולי. שאולי לא מפתיע. מה מפתיע? אנשים צריכים לגור איפשהו, אתה יודע, והדירות אצלכם. יש ביקושים מאוד גבוהים. נכון. מה שמפתיע הוא שלמרות המלחמה, מינואר, אנחנו ערים לביקושים מאוד מאוד גבוהים בשוק. ולעלייה בקצב של המחירת דירות בכלל, בדגש על דירות חדשות. וזו סיבה להעלות מחירים? אני חושב שאף אחד לא יושב ומחליט, בוא נעלה מחירים, זה תהליך של בסוף מפגש בין היצע לביקוש. וכל עוד במדינת ישראל ההיצע הוא נמוך ביחס לביקוש השנתי הנדרש, אז תמיד יהיה לחץ מחירים כלפי מעלה. כן, אבל אתם עלולים להיקלע לאותה סיטואציה שנקלעתם אליה בעבר. תראה, כוח הקנייה של הישראלים היום ירד גם בגלל המלחמה והמהפכה המשפטית, ואנשים ישבו על הגדר הרבה מאוד זמן. עכשיו ברור, שיעור ראשון בכלכלה, ביקוש והיצע, כשיש יותר ביקוש, יש פחות היצע, המחירים עולים. בסדר, אני לא מנסה לשנות סדרי עולם, אף אחד לא מנסה לשנות סדרי עולם. אבל כן ראינו פה תקופות שמחירים זינקו בתוך חודשיים ב500,000 שקל. כלומר, לפעמים הביקוש החזק הוא כאילו התירוץ להעלות מחירים. אבל השאלה מתי זה הופך להיות העלאת מחירים ומתי זה הופך להיות חזירות. תראה, אני לא יושב פה כסנגור של היזמים, אבל אני אנסה להסביר בכל זאת את מה שקורה. יש פה ריבית גבוהה שמכבידה עם הצעות מימון מאוד כבדות על יזמים. זה פעם אחת. פעם שנייה, יש בעיה אדירה בשוק העבודה, אין פועלים, מחיר של פועל, ממה שאני שומע, כמעט הכפיל את עצמו, אתה עובד זר מול עובד פלסטיני, זה כמעט פי 2. אז כל עלויות הבנייה התייקרו. תוסיף על זה את החרם הטורקי ואת כל מה שעוברים בנושא של חומרי גלם, התייקרות בנושא של חומרי גלם, כל עלויות הבנייה עלו. אז זה לא בהכרח שמישהו יושב ומחליט, אני הולך להיות עכשיו חזיר ולהרוויח יותר. יש פה סיטואציה של סביבת ריבית גבוהה, עלויות בשוק העבודה ועלויות בשוק חומרי הגלם, זה כבר מכניס את השוק לעליות. עכשיו, נוסף על זה, היזמים כדי לעודד קנייה של צרכנים, כי מה לעשות? יזם שהתחיל פרויקט והפרויקט כבר נוסע ועובד, הוא חייב למכור. באו בהטבות מאוד מפליגות בתחום של תנאי תשלום. היום רוב היזמים מוכרים בתנאי תשלום של 20% היום, 80% כן, שמעתי גם על 10.90, שזה... אפילו גם 10.90, כן. יש לזה עלות, אתה מבין שזה לא בחינם, זה עולה כסף, כי בסוף אתה מממן את כל הבנייה לאורך 3 שנים או 4 שנים, וזה גם מעמיס על מחיר הדירה, אבל מצד שני זה מאפשר ללקוחות לקנות היום, ולהיכנס לשוק בצורה קלה יחסית. כן, אבל בשורה התחתונה, הירושה של הילדים שלהם הולכת וקטנה, בגלל רמות המחירים הגבוהות. אני רוצה לשאול אותך, תגיד, אתם הרי בניתם פחות, הקבלנים בנו פחות עכשיו, כי הם לא הצליחו למכור. ועוד מעט אנחנו נפגוש את הפער, נראה את הפער בין הביקוש להיצע הרבה יותר עמוק. אתה גם צופה שאנחנו לקראת העלאת מחירים די דרמטית בשוק הנדל"ן? כמו קבלנים אחרים? אני כבר אומר את זה כמה חודשים, אני צופה שהולכת להיות עליית מחירים, בגלל הפער הזה בין ביקוש להיצע, וזה אחריות של הממשלה. הדרך לפתור את זה היא אך ורק על ידי הגדלת ההיצע, זאת אומרת לשחרר יותר קרקעות מתוכננות, זמינות לבנייה. ועדיין, זה לוקח זמן. וכמובן לטפל בשוק העבודה. חייבים לטפל בשוק העבודה, זה או שיחזירו את הפלסטינאים לשוק, או שיביאו כמה עשרות אלפי עובדים זרים, לא יודע, הודו, אירופה. אין בכלל פועלים פלסטינים. אתמול שידרנו עם שדר מיוחד כאן בכאן רשת ב' מבקעת הירדן. עובדים פלסטינים חזרו לעבוד, למשל בשדות שם בבקעה. אתרי הבנייה בארץ ריקים לגמרי מפועלים פלסטינים? כן, אולי יש בשוליים, במקומות מסוימים, ביוש אולי נותנים לה לעבוד, אבל אפילו יישובים ביוש, יישובים יהודיים לא מוכנים שפועלים פלסטינאים ייכנסו כרגע ליישוב, כמובן מפחד, לא לדבר על ערים במרכז הארץ שהם לא נכנסים.
יש, הפועלים היחידים שעובדים זה או עובדים זרים או ערבים ישראלים. ערבים ישראלים עדיין עובדים בשוק, ובגלל המצוקה הזאת של כוח אדם, אז המחיר לפועל עלה, ממש הכפיל את עצמו. אז מדינת ישראל חייבת לדאוג לשני הדברים האלה. אחד, להגדיל את היצע הקרקעות, ושתיים, לטפל בבעיות של שוק העבודה, ואז אתה תוכל לבלום את עליית המחירים. אבל זה לא נעשה, ומה שאנחנו רואים שהפערים הולכים וגדלים, לכן, לצערי, צפויה וכבר מתממשת עליית מחירים נוספת בשוק. טוב, וזה לא משהו שפותרים מהר, אבל טוב, נקווה לימים יותר טובים. כל שוק הנדל"ן הוא שוק שלא, הוא שוק שאתה חייב לתכנן אותו קדימה. כן, זה כמו נושאת מטוסים שצריכה לעשות פנייה חדה עכשיו, זה לא עובר. בדיוק, לוקח בזמן. דרור אוהב ציון, מנכ"ל הבעלים של דרה, תודה רבה על השיחה הזאת. יום טוב. להתראות גם לך. טוב, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אחריה